שלום, כאן יעל עיני ממרכז להיפתח לחיים. המדיטציה של היום עוסקת בשביל החיים, העבר, ההווה והעתיד. אז בואו נתחיל. שבו או שכבו בצורה שתהיה לכם נוחה. עצמו עיניים. נשמו עמוק והרפו את עצמכם. הרפו את הרגליים, הרפו את האגן, חושו כיצד עם כל נשימה אתם רפואים יותר, משוחררים יותר. הרפו את הבטן, את הגב, את בית החזה. הרגישו איך גופכם הולך ונעשה כבד יותר ויותר וקל יותר ויותר. נשמו אל הכתפיים והזרועות, אל הצוואר ואל הראש. בואו נתחבר אל מרכז הלב שלנו. חושו בלב שלנו שהוא פועם. מלפנינו ומאחורינו נמצאות ספירלות. אנחנו נשאבים לעבר הספירלה שמאחורינו. בזמן שאנו הולכים אחורה, אנו נעטפים בצבעים שונים. חושו את הצבעים וראו אותם. אנו מוקפים באהבה. ראו את עצמכם הולכים וקטנים. אתם בני 20. תנו לזיכרון הראשון שעולה במוחכם לעלות. אל תתאמצו. אם עולה זה טוב, וגם אם לא עולה זה טוב. נשמו. אתם ממשיכים לנוע אחורה בספירלה. שימו לב לנשימה שלכם. אתם פוגשים את עצמכם בגיל 10. מהו הזיכרון הראשון שעולה בראש שלכם? אם אתם זוכרים אותו, זה טוב. וגם אם אינכם זוכרים, זה גם טוב. נשמו. ועוד אחורה. הספירלה לוקחת אותנו אל הרחם של האימא הביולוגית שלנו. שימו לב לזיכרון ולתחושה. נשמו. ומשם אנו הולכים עוד אחורה. ראו את המדריכים שמלווים אתכם בדרככם. חושו מוגנים. הרגישו, דמיינו, ראו וחישבו על כך שאינכן מתקרבות לאור הראשוני של הבריאה. שימו לב לתחושה שלכן, כאשר אתם חלק מהשלם האינסופי.
ממקום זה הסתכלו על מסלול חייכם. האם אתם רואים, חשים או זוכרים מה בו עבר, מה בו הווה ומה עתיד? האם אתם מקיימים את החוזה שלכם עם האני שלכם, עם הנשמה? האם אתם חיים את החיים כפי שהבטחתם לעצמכם? והאם אתם נאמנים למהות הראשונית שלכם, למקור הבריאה שהוליד אתכם? ראו את החיים שנפרסים מתחתיכם. תנו לחוויית האחדות לעטוף אתכם, שתישאר צרובה לנצח בתוך לבכם ונשמתכם, ושתנחה אתכם בדרככם. נשמו נשימה עמוקה. ראו עצמכם חוזרים לגודל הטבעי שלכם. הספירלה עומדת לפניכם, ואנו מתחילים לצעוד בה לעבר העתיד. שימו לב לתחושות, למראות ולצבעים שתראו במהלך דרככם. איפה אתם רואים את עצמכם, או איך ומה אתם עושים בעוד 10 שנים מהיום? האם אתם רואים או יודעים או חווים משהו? אם כן, זה טוב. וגם אם לא, זה טוב. נשמו עמוק. המשיכו לצעוד קדימה. עוד 20 שנה מהיום. איפה אתם רואים את עצמכם? מה המראה שנגלה לנגד עיניכם? חושו בדברים, ראו אותם, דמיינו אותם. אם אתם רואים, חשים או חווים, זה טוב. וגם אם לא, זה גם טוב. נשמו. ראו את נצחיות הספירלה. היא אינסופית. ואף על פי שחיינו כאן הם סופיים ופיזיים, נשמתכם היא נצחית. העבר הוא נצחי, והעתיד הוא נצחי, וכך גם ההווה. חזרו למקום הראשוני בו התחלתם. שימו לב כי אתם נמצאים על הר ולפניכם שביל. לכל אדם יש את השביל שלו והבחירה שלו באיזה שביל הוא צועד וכיצד הוא צועד על אותו שביל. האם הוא זורם, האם הוא נאבק, האם הוא חי כילד או כאדם בא בימים? האם הוא סוטה מדרכו? ואם כן, מדוע? שימו לב לשביל שלכם. נשמו עמוק.
תחושו עצמכם חוזרים ומתקרקעים אל הגוף הפיזי, אל הרגליים, הידיים, הבטן, הצוואר, הריאות והלב והראש. קחו נשימה עמוקה, ובקצב שלכם חזרו לכאן ולעכשיו ופיקחו עיניים. ובואו ניקח עוד נשימה עמוקה ונחוש את עצמנו נוכחים בכאן ובעכשיו. ואם אתם צריכים עזרה עם השביל שלכם, לחזור לנתיב שלכם, לעבור אותו יותר בקלות, אני אשמח לעמוד לרשותכם. יעל עיני, להיפתח לחיים.